החלטתי לבחור את השחקן האהוד עליי, השחקן הכי מפורסם שהיה לי אי פעם, שאני באמת גאה להציג אותו, כי היה איש מכובד, שחקן בעל יכולת אישית גדולה מאוד, תרם הרבה לכדורגל הישראלי. באמת זה אחד השחקנים שאני באמת אומר עליו שהוא, שהוא שחקן מושלם. גם מבחינת הגינות, גם מבחינת שחקן, גם מבחינת בן אדם. אהב את האנשים האחרים, אהב לעזור להם, ובאמת אהב את הזולת. הוא בשבילי היה אחד השחקנים הגדולים בארץ, אורי מלמיליאן.